בכל לילה כשאתה הולך לישון, מבקש מאמא שתפתח מעט את החלון, כי אתה יודע שלאור הירח מבקר אותו אורח, פרפר קטן ומיוחד, פרפר החלומות. הפרפר נכנס בשקט ומתעופף בכל החדר, ואז מתיישב לנוח. איפה? על התאי. כשהפרפר מתיישב על הפה, אז התאי חולם על חיוך, שריקה וצחוק, ואיך הוא מלקק גלידה עם המון סירופ שוקולד מתוק. כשהפרפר מתיישב על האוזן, אז התאי חולם על מנגינה נהדרת ועל הסיפורים המרתקים שסבתא מספרת. אתם רוצים לדעת מה קורה שאתה רוצה לחלום על משהו מסוים? בשביל זה תצטרכו לקרוא את הספר. וכדי שזה יקרה, אנחנו צריכים להוציא אותו לאור. אז נעים מאוד. אני יעל, אמא של התאי ותבל, והספר הזה, פרפר החלומות, נולד יחד עם הבן הבכור שלי, ומאז הפך לספר אהוב לא רק עליו, אלא על הרבה מאוד ילדים במשפחה. עם הילדים הקטנטנים הוא באמת נותן הזדמנות נהדרת ללמוד את חלקי הפנים ואת החושים שלנו, ואצל הגדולים זה כבר הפך לחלק בלתי נפרד מטקס השינה, וזה מבטיח להם חלומות מתוקים, והם באמת הולכים לישון עם ציפייה והתרגשות. כשהם הולכים לישון, לא נהיה אופטימיים מדי. ולמה אני פה? כי בשביל להוציא אותו לאור אני צריכה אתכם. אני צריכה שפשוט תקנו ספר במחירה המוקדמת, כי זה מה שיאפשר לי להתחיל את תהליך ההפקה והוצאה לאור. אז אם יש ילד אחד שאתם באמת מאחלים לו חלומות מתוקים, אז ההזדמנות שלכם להכניס גם לחייו את פרפר החלומות. אז קריאה נעימה וחלומות פז. את מי אתה רוצה להביא? את פרפר החלומות. להביא אותו לאן? למיטה. בסדר, לך תביא.